ווידילה, אני צריך עזרה. איך אני מרשים את שמנדרייק? תראה, פטריק, הספר הזה אומר ששמנדרייק הוא יצור מגעיל שאף פעם לא נותן משאלות. זה תכסיס כדי שישרתו אותו מראש עד כף רגל. אז אם אני אשרת גם את הכתפיים וגם את הגב שלו, הוא יגשים את המשאלה שלי? רעיון נהדר, אחותי. שמנדרייק ממש יאהב את זה. מה דעתך על זה? הצרחה והסדין היה הרעיון שלי וממש לא של סקווידינה. למה למען הזרועות שאני אוהב את זה? מה זה הדבר הזה? זו מיטה עם אור שמש. אני לא מקבל אור שמש מתחת לאדמה. תן לי להיכנס. כולה שלך, חבר. טוב, אז אני יכול לקבל את המשאלה שלי עכשיו? לפנק את שמנדרייק קוראים לי להיות כל כך חייבת להשיג את מה זה הריח השמימי והמופלא הזה? אנחנו צלינו אותו! ואיתו הלכה המשאלה שלנו! תירגע, בני, אני חושב שאולי למדנו לקח חשוב כאן. היי, זה מריח מצוין! נאכל אותו! די נחמד שהוא מאכיל אותנו לשם שינוי! אין ספק! משוגע שכמוך! אתה אכלת אותי! אני לא מאמין שזכה לאנוכים! סוף הסיפור, שמנדרייק! תביא לי את המשאלה הזו, או שאתה חוזר למעמקי האדמה! כל מה שתרצי, ילדה! הלוואי ומעולם לא מצאנו אותך מלכתחילה! טווילי לידו, טווילי לידי בוצה! וואו, יש לנו רצפה הרבה יותר רכה כאן, וברגע שחפרנו בור, אנחנו נשתול זרע קטן. היי, תראי מה אני מצאתי! מנורה של ג'יני! לוואי והפרק הזה הסתיים כבר! בדוק שניק.